אז שלום לכולם, צהריים טובים. בוא להגיד למה אתה רחוק. ואני רוצה להגיד לכם חבר פולדי שקוראים לו נאורי, או בן 2.5, ואני האמא שלו וזה האבא שלו. מי? אני מחפש את השאלות. טוב, ומה שאתם כתבתם לנו אנחנו נקרא לכם בוודאי, טקסטורים על התינוק. ולפני שאתם מתחילים, אל תצטרכו, שימו יפה מהטוק שלי, די. אל תצטרכו להירשם לערוץ, להפיץ את הפעמון, לעשות לייק, ולהגיב לנו בתגובות למטה אם יש לכם אח או אחות. אז בואו נתחיל. תסתכלי. אני צריכה את הטלפון. כן, אבל תסתכלי. נו, מה את עושה, מאמי? אני צריכה את הטלפון. כן, אבל רגע, אני רוצה לראות. אנחנו לא נעשה את הסרטון, איתמר. תביא לי להראות לך משהו מצחיק, מאמי. אני אעסוק את הסרטון. תסתכלי. איתמר, אין לי כוח. ראיתי, צלחו בקבוצה. נו, איתמר, אתה סתם מבקח איתי. מתדיין איתי. נו, איתמר. טוב, זה לוקח זמן, פשוט אח שלי נודניק. אני לא נודניק, אני מנסה. את רואה שזה נותן לי כאן? נו, איתמר. איתמר. אתה יודע, סבלנות. אנחנו לא נעשה את הסרטון. לא, אני רוצה ללחוץ כאן וזה לא נותן לי. נו. נו, איתמר. אתה לא נותן לי, לא צריך. טוב, שאלה ראשונה כתבה עדי. איזה סוג חלב את נותנת לו? טוב, חלב של פרה. חלב של פרה, כן, אבל יש חלק שלא בריא לתינוק, אז אני נותנת לו חלב פרה. וחלב חם וטעים וטרי. ומתוק. כן. טוב, שאלה יפה, עדי. עכשיו... תורי, אתמול עשינו תורי. אז תוכה. שאלה יפה, עדי. יאללה. איזה סוג טיטול? אבל, רגע, זה בסוף, אבל קודם אתה צריך להגיד מי כתב. אני אמרתי. נכון. מי שכתב את זה ניב. נו. גם אתמול אתה עשית. נו. איזה סוג של טיטול את לובשת לו? טיטול ששמים מהרגליים או טיטול ששמים לתינוק רגיל? טוב. אז ככה, ניב. טיטול, אני אסביר לך. טיטול... בן. אני יודעת, אמרתי ניב. טיטול זה קצת מסובך, סבבה? אז אני מסכיבה אותו ושמה לו טיטול, כי אי אפשר לשים מהרגליים, זה קשה. הבנת? יופי. עכשיו נעבור לנוגה. נוגה כתבה. איזה מידה הוא לובש בבגדים? אז רגע, נוגה, אני אסביר לך. הוא מידה 4. כזה 4 בשנה. כן, בוא נגיד. מה בוא נגיד, זה באמת? לא, בוא נגיד, זה נכון, התכוונתי. אז בוא נראה אם... וזהו, המידה שלו זה 4, משהו כזה. אוקיי, תוכה. נו, למה אתה חולם? רגע שנייה. נו. הנה אוריאן. טוב. אוריאן כתבה. אם הוא מפחד מחיות טרד או כלבים וחתולים,
אז ככה, לפעמים אני לוקחת אותו לראות חיות, אבל מה הבעיה? אבל עם גן. מי כתב את זה? אוריאן. לא. אוריאן, תקשיבי, לפעמים אני לוקחת אותו לפעמים אני לוקחת אותו לגן חיות, אבל מה? הוא לא מפסיק להגיד את יודעת מה זה אומר? כאילו הוא בוכה. הבנת? אז הפסקנו לקחת אותו בגלל שהוא מפחד. וגם יש לי סוד בשבילכם. ואנחנו רוצים לקנות לו כלב שהוא יפסיק לפחד. נכון. גם מי הייתה ככה? גם אני הייתי ככה שהייתי קטנה. אבא שלי קנה לי כלב, הנה כזה, פחד. אז עכשיו קנינו לו. זה הכלב של החמוד הזה, ועכשיו הבנת אוריאן, יאללה עכשיו תורי. מאיזה השאלה הבאה, לא, איתמר. איתמר כתב, האם את נותנת לו מתוק? טוב, תקבל את הטלוויזיה. האם את נותנת לו מתוק או... דברים בריאים וטעימים. כן. אז ככה, איתמר, אנחנו נותנים לו לפעמים, מה אתה עושה? לא ישנתי בלילה. אז אנחנו לפעמים מסכימים לו דברים, מתוקים. אבל אחד ביום. סוכריה בגודל של חרק. אל תגזים. לא בגודל של חלק, בגודל של... בינוני, בוא נאמר. בגודל הזה. בוא נאמר, כן. ואנחנו לא מסכימים לו יותר מזה. אנחנו לא מסכימים לו יותר מזה, כי אחר כך הוא יקיב וירגיש לא טוב. יאללה, שאלה הבאה. תודה רבה נאורי. לא, תמרה. נאורי כתב. נאורי כתב, איזה סוג... איזה סוג... נו די, איזה סוג החלב? אז ככה נאורי. הסוג הוא בינוני, הוא חלק, וככה אנחנו נותנים לו. לפעמים מהסיסי שלי, הנה הוא לוקח, אתה רואה? וזהו. טוב, לא עדי, סליחה. בוני, די. מעיין כתבה, האם את לוקחת אותו לפארק צעצועים או לשחק כדורגל? תקשיבי מעיין, הוא עדיין לא יכול לשחק כדורגל, הוא קטן, אבל אנחנו לוקחים אותו לפעמים לגינה, לפארק צעצועים, אבל כדורגל אני לא מסכימה. מה זה לא מסכימה? אני מסכימה, אבל הוא עדיין קטן. כשהוא יגדל אני אסכים לו. טוב.
שאלה אחרונה, ליאל. ליאל כתבה, איזה משקל התינוק? אז ככה ליאל. המשקל של התינוק זה 1.40 קילו. לא, אל תגזימי, הוא לא גדול, הוא עדיין קטן כמו שאת רואה. טוב. שאלה אחרונה, רגע, אני אקרא לך. שאלה אחרונה כתבה מיכאלה. נו, תמר. מיכאלה כתבה. האם הוא הולך למעון או שהוא עדיין נשאר איתכם בבית? שאלה טובה מיכאלה. אז הוא הולך למעון. מי זה שלח נכונה? זה מהטיקטוק. כן, הוא הולך למעון דניאלה. ברור, אבל אם הוא לא, חס וחלילה, אם הוא לא מרגיש טוב, אנחנו באים לאסוף אותו כמובן. וזהו. אז זהו, זה הסרטון שלנו להיום. אל תזכרו לרשם לערוץ, להפעיל את הפעמון. לעשות לייק ולהגיד לנו בתגובות למטה. אמרנו להם, אם יש לכם תינוק. אתה מתכוון אחים. אחים קטנים. טוב, אז זה היה הסרטון, ביי.